שלום לכולם. שלום. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם. תן לכם עוצמה. תן לכם כוח. תן לכם ברכה. תן לכם שכל טוב. יהיה איתכם. ישמור אתכם. ניצחון. אני בא לפה על אזרחי בשם תושבי צפת הצפון. שמחכים לכם כבר שנה שלמה. אולי בתשם תושבי כל המדינה, ואולי באמת זה לא רק הדור שלנו. אתם ודאי יודעים, אבל צריך להזכיר את זה. אנחנו נלחמים מלחמה היסטורית. יש כאלה שרוצים להשמיד, להרוג ולאבד אותנו. כל אחד שמע על התוכניות של כוח רדואן, הנוחבות, כל אחד בשם שלו, שזה החלום שלהם. כמו אמן. ועם ישראל חי. עם ישראל מנצח. ואתם עכשיו באים בשם עם ישראל לדורותיו. זה לא שאני בא לברך אתכם. זה רבי שמעון. זה הארי הקדוש. זה רבי יוסף קארו. זה רבי עקיבא, זה האבות הקדושים, זה האימהות הקדושות. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם, ישמור אתכם, יצליח את דרככם, שלא תיפול שערה משערות ראשכם ארצה, שיתקיים בכם ארדוף אויבי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. ולמדתי פעם מאבא שלי, הרב אליהו, איך לברך ברכה חזקה. הוא אמר, כשכל אחד מברך את השני, זה אחי ואהבת לרעך כמוך שיש. האמת היא שאתם פה, זה אחי ואהבת לרעך כמוך שבעולם. עזבתם את המשפחה, את האישה. אם מישהו פה מצלם, שישלח לאישה, לנשים, לכל הנשים שלכם, אנחנו רוצים לשלוח ברכה מפה. יהיה רצון שהקדוש ברוך ייתן להם ברכה גדולה. עוצמה גדולה. וברכה זה כשאדם מברך את השני. אז כל אחד ישים יד על ראש חברו. על השני, שתי ידיים, נו, כולם, כולם, כולם. אני עליך, מגע. אחד. תגידו אחריי, מי שברך, אבותינו, הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך את חברי בניצחון. בבריאות, בעוצמה, בברכה, בחן, בשכל טוב, וכן יהי רצון ונאמר אמן. יש פה כעת תפילה לפני היציאה לקרב. אני אקרא אותה, אתם ביחד איתנו. אדוני צבאות אלוהי ישראל יושב הקרובים. אתה עציב איתנו בתורתך לאמור, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויבכם. אל ירח לבבכם, אל תראו, ואל תחפזו, ואל תרצו מפניהם, כי אדוני אלוהיכם ההולך ימכם, להילחם לכם אויביכם להושיע אתכם. ואתה, הנה אויביך יהיה מים, ומשונך נשאו ראש, על עמך יערים וסוד, והתייעצו על ספונך. אמרו לכו ונכחידם מגוי, ולא יזכר שם ישראל עוד. איינה עם חיילי צבא ההגנה לישראל, שלוחי עמך. הקרבים היום למלחמה על אויביהם, חזקנו ואמצנו, ריבה את יריבנו, לחם את לוחמנו, אחזק מגן ותינה וקומה עזרת עלינו ופדה למען חסדך. אלוהי, שיתנו כגלגל, כקש לפני רוח, כאש תיבר יער, כלהבת אלי אתרים. כן תרדפה בשעריך וסופתך תבעלם, מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני, יבושו ויבעלו עדה ויחברו ויעבדו. אנא אדוני הושיע נא! אנא! אנא, אדוני, הושיע נא. אנא, אדוני, הושיע נא. אנא, אדוני, הצליחה נא. אנא, אדוני, הצליחה נא. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים.
אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. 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 השם עמכם, השם עמכם, השם עמכם. שתרגישו אותו, שתרגישו שהוא עוזר לכם, שהוא מכוון אתכם, שהוא איתכם, שהוא שומר עליכם, שהוא מחזיר אתכם הביתה בשלום. חזקו ואימצו מאוד. תודה אחי, תודה על הזכות. תודה רבה לך. שעת רב, חלוני